Excuse me. I'm actually supposed to be getting out of prison today, sir. Yeah. You're in the wrong line, dumbass. Over there. I'm sorry. I'm in a big dumbass. אם כן, לרגע 70 שנים למדינת ישראל, נתקע לי פופקורן, סליחה, הנשיא ושרת המשפטים יכריזו על מבצע חנינות גדול לרגל עצמאות ה-70. מחר יתקיים כנס בנושא הזה. אגב, אני מאוד מעד, אני חושב שבמערכת משפט שיש בה 97% הרשעות, אני מניח שחלק ממקבלי החנינות אולי הם גם חפים מפשע, אז, ובמיוחד בעבירות לא קשות, אני חושב שזה דרך יפה לחגוג את 70 שנה למדינה. מה את אומרת, ענבל? אני אומרת שזה חגיגי וזה מקסים וזה יפה, ואולי צריך לחזור על זה כל יום הולדת עגול. אבל אני מתחברת יותר למשל לחנינה לבני אדם שיש להם רישום פלילי חד פעמי, וזה כן עושה הבדל בחיים שלהם, כי זה סוגר להם דלתות מסוימות. אבל שלילת רישיון ודוחות תעבורה, בזמן שאנחנו נלחמים בתאונות דרכים, לא יודעת אם לא, בזה לא הייתי זה, בוחרת. לא, לא זה, דבר כן, אבל כאילו באמת, רשפיים וכאלה. אחוז ההרשעות, אחוז העמדה לדין, אחוז התיקים הפליליים והרישומים בארץ, הוא גבוה, הוא מחפיר. אני מזכיר לכולם, אנחנו חיים במדינה מטורפת, שבה בן אדם שעבר עבירה פלילית וישב בבית סוהר, יכול להיות שר, אני מדבר גם על דרי וגם להבדיל אלף אלפי הבדלות חיים רמון שנעשה לו עוול לפי דתי, אבל לא משנה. ובן אדם בן 24 שהשתמש לפני יומיים או שבועיים במריחואנה, לא יכול להיות נהג מונית. מי שכבר נהג מונית יכול לרצוח ולאנוס. לא, הכל בסדר. זה מעט מדי, מאוחר מדי, צריכים לרוקן את בתי הסוהר, למלא את בגץ רובינשטיין. אל תאמר, תסביר להם. קלמן. תראה, אני סנגור בנשמתי, ולכאורה שמח מאוד, אני רק אומר, מה חושב היום ההוא שנכנס לכלא בשנת ה-68? יתרה מזלו, שהיה לו עורך דין אידיוט, שהיה לו עורך דין אידיוט, שלא משך את המשפט שנתיים, זה הכל. המערכת אומרת מה, תנסה לגנוב בשנים עגולות, יש לך את סיכוי יותר טוב לנצל? לא, אבל נדמה לי שהיא דיברה, אבל ריש פיים וכאלה, דברים שאנשים נתקעו איתם, הרי צריך להגיד, 87% מהנעצרים, זה כן, זה מבורך, אפילו משוחררים, אבל כאילו בוא תמחוק להם את הדבר הזה. משום הפליטה זה הורס את החיים של האנשים, מגיעים אליי למשרד, אנשים אומללים, מסכנים, שלא יכולים לעבוד בשום, היום בחנות מכולת מבקשים לך רישום פלילי. איפה? במכולת בחברון? מי מבקש רישום פלילי? לא מבינים מה, לא אחד עם השני. בחברון כן, בחברון כל דבר הם מבקשים תעודת יושר. אבל האמת היא שזה הורס לאנשים את החיים. ואחרי כל זה אני רוצה להגיד משהו אחד על שנות ה-70, מאוד צורם, שדווקא לגבי אלאור עזריה, שזה לא קשור למחיקת רישום פלילי, אבל זה כן קשור לחנינה, דווקא שם רובי ריבלין, עיקוב הדין את ההר. נכון, הם רצו להעביר מסר. דרך אגב, אני מגיש בקרוב בקשת חנינה לטלי פחימה, רוצה להצטרף אליי? טלי פחימה, מה?